השיר אתה יכול, Tu Puedes, בוקסה על ידי פימפינלה, משנת 2000. זהו שיר המדבר על תקווה וקושי. כאשר מישהו רוצה להגשים את חלומו, הוא זה שמכתיב את הדרך. לפני שאקרא את השיר, אשמח אם תצטרפו לבלוג, Latin Songs Translated to Hebrew, או ליוטיוב, לטינו הבריאו. הנה השיר. זה נראה קשה, זה נראה בלתי אפשרי, אך אין דבר שימנע מיכולתו של חלום להתגשם. אין דבר שיוכל להרחיק אותך ממשאלת לבך. אין דבר שיגבור על כוחה של אשליה. לכן אתה יכול להיות מה שאתה רוצה להיות. אתה יכול להיות החלום שחלמת עליו אתמול. אתה יכול להיות הכוכב הנוקסקס שאתה רואה. אתה מחליט זאת. לכן אתה יכול ללכת גבוה ככל שתרצה. אתה יכול להגיע למה שיש בתוך תוכך. אתה יכול להיות כל מה שגורם לך להיות מאושר. אתה מחליט זאת היום. זה נראה קשה, זה נראה בלתי אפשרי, אך אין דבר שישנה את הדרך בה בחרת. אין דבר שיוכל להרחיק אותך ממשאלת לבך. אין דבר שיגבור על כוחה של אשליה.